סוף הזמן מגיע כל כך מהר, להתעורר, להתחיל במקום אחר, ללמוד לקחת סיכונים ולא להביט לאחור, לקום מהנפילות ולחוות חוויות, חוויות. אם זו אהבה אמיתית, אז למה אני מרגיש כל כך לבד? אם זו אהבה אמיתית, אז איך בסוף אני עדיין למצוא את השקט האמיתי שבחיי, להתחיל מחדש, לנקות את הכל, כל יום שייכנס קצת אור לנשימות העמוקות, להירגע. אם זו אהבה אמיתית, אז למה איך בסוף אני עדיין לבד? אם זו אהבה אמיתית, אז איך זה אני מרגיש כל כך לבד? אם זו אהבה אמיתית, אז איך זה בסוף אני עדיין